וינום אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו להקמת שכינתה מעפרה. עניין חזרת המוחין בכלים פנימיים דשחרית. זה בסדר? טוב, למעשה המקור של חזרת המוחין בכלים פנימיים דשחרית שמכוונים אותם במנחה וערבית הוא למעשה בקניין פירות, סידור הרב הדיה, סידור הירא הרב הדיה חלק א', ואנחנו יודעים שיש גם בכתבי יד של הרב שם טוב הכהן. של הרב שם טוב הכהן. אומר הרב הירא, החידוש הוא פה של הרב הירא שמסתמך על הרב זמרת הארץ ועל משנת חסידים וכמובן על שאר הכוונות, כי פשט שאר הכוונות, דרושי א' של דרושי הלילה, דרושי קריאת שמע, כל זה זה רק עניין של חזרת כלים פנימיים דשחרית, עד כדי כך שיותר נראה שתפילת שחרית, מנחה וערבית, המוסבר בשאר הכוונות, רובו ככולו מתייחס לחזרת המוחין לכלים פנימיים דשחרית. דהיינו מנחה וערבית. כל דרושי מנחה וערבית, קריאת שמע, דרושי הלילה. עכשיו, אפשר לעיין בקניין פירות, בהתחלת קניין פירות, מאות א' עד עוד י' ואחר כך יש לנו גם י"ב וכו'. טוב, המקור זה קניין פירות וסידור הרב עדיין. אפשר ככה. ידוע הוא שאחרי תפילת שחרית מסתלקים המוחין מכלים פנימיים דזה. כשאנחנו אומרים תפילת ערבית כלים חיצוניים, מנחה כלים אמצעיים ושחרית כלים פנימיים, לכל בחינה מהם, הן כלים פנימיים, אמצעיים וחיצוניים, לכל אחד יש פנימי, אמצעי וחיצון, ולכן אנחנו מכוונים את שלושת הכלים, כמו שאומר הרב קניין פירות בהתחלת דבריו. בתפילת שחרית, אחרי עלינו לשבח, המוחין מסתלקים מכלים פנימיים דזה לתפילת שחרית, נשארים הרשימו שלהם כל היום כולו, ולכן זון נמצאים בגדלותם בשחרית, למרות שהמוחין הסתלקו כל אותו יום, כל היום, לא רק בשחרית, עד ערבית. נשארים זון בגדלותם עם הרשימו של הכלים פנימיים דשחרית, של המוחין לכלים פנימיים דשחרית, ואחרי תפילת ערבית זה מסתלק, ושלוש שעות אחרי תפילת ערבית גם מסתלק הבחינה של כלים חיצוניים דערבית, דהיינו הרשימו שנשאר. כן? זאת אומרת, בתפילת שחרית, אחרי עלינו לשבח, מסתלקים המוחין ונשאר ברשימו שלו, זון נשארים ברשימו מלוא גודלם, ואחרי תפילת ערבית מסתלק גם הרשימו. ושלוש שעות אחרי תפילת ערבית מסתלק הרשימו דכלים חיצוניים. טוב. אנחנו יודעים מדרושים של קריאת שמע ומאוד מקומות, וגם מנחה וערבית ודרושי קבלת שבת, שהייחוד במנחה, יום חול, הוא ישראל ולאה מהחזה ולמעלה. ובערבית יעקב ולאה מהחזה ולמעלה. כן? עכשיו, אם הייחוד הוא ישראל ולאה מהחזה ולמעלה, הרי אנחנו רואים בשים שלום בתפילת המנחה, שזה יעקב ורחל כמו כל תפילה. אלא מה זה בכלים אמצעיים וגם בכלים חיצוניים. זאת אומרת, כל תפילות בעולם, הייחוד לעולם בשים שלום הוא יעקב ורחל באותה תפילה. אלא מה? שבמנחה מתווסף בשים שלום הייחוד של ישראל ולאה מהחזה ולמעלה, ושל יעקב ולאה בערבית מהחזה ולמעלה. בנוסף על יעקב ורחל הרגילים דכלים חיצוניים או כלים אמצעיים במנחה. אחרי סילוק המוחין בשחרית, חוזר רק דגדלות דאימה בחבת חגא דזה במנחה, ואם יש בחינת אימה עד החזה, כי זה ווק, חגת בחבת ונאי בחגת, נוצר מצב שיש לאה באח מהחזה ולמעלה. אליה אנחנו נמשיך הערות, תכף נראה איך, נמסור אותה בתיבת באהבה, נביא אותה לפנים, ובתפילת שחרית נצטרך להגדיל את רחל לכלים פנימיים דשחרית, בתפילת מנחה, נצטרך להגדיל את רחל לכלים פנימיים דשחרית, כל קומת האח על ידי ספירות דזה, דהיינו בתיבת באהבה. מאידך בערבית,
מסירה מתבצעת של לאה בתיבת באהבה, היא חוזרת לפנים, מהחזה ולמעלה, ורחל נשארת מהחזה ולמטה. טוב, אחרי ההקדמות האלה ניגש לעניין. בתפילת ערבית נמשך ווק דגדלות דאימה בחבת חגא דזא. דהיינו, חזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית. אם כן, איפה יימשך ווק דאימה? בקריאת שמע. יש לנו קריאת שמע, נמשיך את זה שם. זאת אומרת, אם הווק דגדלות דכלים חיצוניים דערבית, נמשיך, נעשה כוונה נוספת, שהיא ווק דגדלות דאימה, כן? מבחינת כלים פנימיים. המקור של זה בסידור הרב עדאי חלק א' 631. בסדר? ואז בתפילת ערבית, ווק דגדלות דאבא, איפה הוא יימשך? באלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב נאי, בגומל חגת, והנאי יידחה לחגת. במנחה, שנמשך רק ווק דגדלות דאימה ואין לנו קריאת שמע, נכון? אין לנו קריאת שמע, אנחנו מכוונים בשחרית את הבחינות של ווק דגדלות לצורך תפילת המנחה בכלים אמצעיים, ולכן עיקר תפילת מנחה היא תפילת 18. אז יוצא עכשיו שאנחנו צריכים לכוון ווק דגדלות דאימה במנחה. ואיפה נמשיך את זה? במקום, דבר במקומו מה טוב. זאת אומרת, באלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, נמשיך נאי דאימה. והגדול הגיבור והנורא, חגא דאימה. והחגת יידחה, והנאי יידחה לחגת. פה הסתיים המסלול של אימה. בסדר? זאת אומרת, ווק דגדלות דאימה במנחה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב נאי בחב"ד דזא. הגדול הגיבור והנורא, חגת בחב"ד ונאי בחגת. מבחינת ערבית, ווק דגדלות דאימה בקריאת שמע בתיבת אחד, ואלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב נאי בגומל חגת. פה הסתיים המסלול של הבא. טוב. אם המשכנו בחינת אימה במנחה, אנחנו צריכים לפגוש עכשיו, זאת אומרת להגדיל, להעיר, לבנות וכו', ברחל בעיקרו, במסלול שאנחנו נדבר בו כרגע, ברחל, יש לנו במנחה לאה ורחל. את לאה אנחנו בונים, לרחל בעיקר אנחנו מאירים. כן, חלק כתוב גם לבנות, אבל אחר כך בחגת נאי יותר כתוב להעיר. ובערבית יש לנו יעקב ולאה. יעקב, היות ויש הבא, אז יעקב יוצא מהחזה ולמעלה בפנים, ולאה מצד יסוד אימה באח מהחזה ולמעלה. איפה אנחנו נבנה או נעיר ביעקב ולאה בערבית ובלאה ורחל במנחה? כן, ווק דאימה במנחה, ייווצר מצב שאנחנו מאירים ללאה ולרחל. את רחל אחר כך נגדיל כל קומת האח, זה מה שעשה אליהו הנביא לדורו. איפה אנחנו נמשיך עכשיו את הבחינות האלה? של רחל, לאה, יעקב וכו'. מאל עליון ואילך. זאת אומרת, הסברה של השמן ששון, שבאל עליון יש לנו בכלים פנימיים דשחרית, או אמצעים או חיצוניים בערבית, מנחה אמצעים, זה עטרת היסוד, זה מלכות דעטרת היסוד דווק דמאו דבן. מאל עליון ואילך. נידח באטבח, זה מלכות דמלכות דבן ובלך השביעי. או במילים אחרות, מאל עליון ואילך, המלכות כאן היא הנזכרת בשער הכוונות. נוק דאטבח ונוק חווה, כן? היא נזכרת בעץ חיים. עץ חיים, מבוא שערים, היא לא נזכרה בשער הכוונות. אז אם כן, כשאנחנו באים עכשיו לתקן את לאה, או לתקן ולהעיר ברחל, אנחנו נעבוד מאל עליון. באל עליון כתרים, אז עכשיו אנחנו נבנה כתרים דלאה וכתרים דרחל במנחה. אנחנו נתייחס רק למנחה ואחר כך נתייחס לערבית. במנחה כתרים ללאה וכתרים לרחל. כתרים ללאה זה נמשך מצד יסוד אימה המלובש ושליש עליון דדא דזא, כן? כי זהו בן ווק
והחגת של אימה בחבת שלו, והנאי בחגת. אז יסוד אימה, כן, יסוד אימה, הוא נמצא בשליש עליון דדא דזה, משם ירד הערה לשני שליש דא דזה, ויבנה כתר דלאה, באח. משם ירד גם אור לשתי שליש תפארת דזה, ויבנה באח את כתר דרחל. אלה הם הכתרים, דהיינו באל עליון. יסוד אימה, אני חוזר על זה, מלובש בדא דזה. יסוד אימה בדא דזה, בשליש ראשון לדא דזה. ירד הערה בשתי שליש הדעת, לבנות כתר דלאה. ירד הערה בשתי שליש תפארת דזה, מהחזה ולמטה, לבנות כתר דרחל. זה באל עליון. הבא בתור זה טובים, כל פעם שפוגשים את יעקב, וקדה מה וקדה בן, טובים. אנחנו בונים עכשיו חוב דלאה ומתקנים חוב דרחל. חוב דלאה, לאה הרי עומדת משני שליש הדעת עד החזה, ורחל מהחזה ולמטה. נכון? זאת אומרת עכשיו חסד דזה כנגדו חכן דלאה. גבורה דזה כנגדו בגא דלאה. ויסוד, יסוד אימה מלובש בדא דזה, כן? ודתי דלאה הוא כנגד תפארת דזה. למעשה תפארת דזה שאנחנו אומרים כנגד תפארת דזה זה עד החזה, זה רק שליש עליון דתפארת. ואותו אנחנו נחלק לג' חלקים. חלק עליון, חלק אמצעי וחלק תחתון. ועטרת היסוד היא בעצם עטרת תפארת כאן, דהיינו מהחזה ולמטה. בנקודת החזה נקרא לזה. כאן אנחנו מתייחסים לזה כמובן, שהוא בסוד ווק, פירוש הדבר שהנאי עלול להיות חגת, והחגת עלול להיות חב"ד, ולמעשה כרגע לא שייך בו לא כתר ולא נאי. מבחינת חזרת המוחין לכלים פנימיים בשחרית. טוב, אז חוב דלאה בחסדים טובים, בטובים, הם כנגד פרקים ראשונים דחסד וגבורה דזה, ונתקנים מפרקים ראשונים דנצח והוד דאימה. הפרקים ראשונים דנצח והוד דאימה, פירוש הדבר פרקים עליונים דפרקים תתאים דנצח והוד. נכון? כי פרקים אמצעיים הם נמצאים בחב"ד, ופרקים תתאים נמצאים בחג"ד. הפרקים תתאים האלה דנצח והוד דאימה, אנחנו נחלק לשלושה חלקים. פרק עליון, פרק אמצעי, פרק תחתון. פרקים עליונים דנצח והוד של פרקים תתאים האלה זה חוב דלאה, מהם ירד הערה לתקן חוב דרחל, שעומדים למעשה בפועל מול פרקים ראשונים דנצח והוד דזה. הוא לא ציין את זה בסידור, אבל זה המהלך. מחילה. אחר כך נעשה עריכה. בסדר. עכשיו כך. חוב. קונה הכל דעת. זאת אומרת, כתרים באל עליון, חוב בטובים, דעת בקונה הכל, דעת שוב נתקן מצד יסוד אימה מלובש בשליש ראשון דדא דזה, ממנו ירד אור לפרק לשליש עליון דשליש עליון דתפארת דזה, לתקן כנגדו באח מהי גבורות את דעת דלאה. גם לתקן על ידי ה' גבורות דעת דרחל, להעיר יותר נכון, בדעת דרחל העומדת כנגד פרק ראשון דיסוד דזה. בסדר? אז זה מקביל, פה תיקנו דעת, אז בקונה הכל, גם נתקן דעת ללאה ורחל. וזוכר חסדי אבות, אנחנו מתקנים במצב רגיל חגת. אז פה אנחנו נבנה ונתקן חגת דלאה שעומד כנגד פרקים אמצעים דחגת דזה. למעשה בפועל זה מפרקים אמצעים דפרקים תתאים דנצח ועוד דזה, דאימה. והיסוד הוא בעצם כמובן תמיד בשליש ראשון דדא דזה. אז אנחנו בונים כאן חגת דלאה כנגד פרקים אמצעים דחגת דזה. ובונים מהירים בחגת דרחל העומדים כנגד פרקים אמצעים דנאי דזה.
מאותם פרקים אמצעיים, דפרקים תתאים, דנצר ועוד, ומאותו יסוד שדיברנו בו באימה. טוב, אז מה עשינו וזוכר חסדי אבות? חגת ללאה, חגת לרחל. הוא מביא גואל לבני בניהם, נאי, לבנות ולתקן נאי דלאה, העומדים כנגד פרקים תתאים דחגת דזה, ששם מתלבשים פרקים תתאים דנצר ועוד דאימה, פרקים תתאים דפרקים תתאים דנצר ועוד דאימה, וגם מאיר היסוד הנמצא בשליש עליון דדעת בפרק תחתון דתפארת של השליש העליון, ומשם ליסוד דלאה. במילים אחרות, נאי דלאה כנגד פרקים תתאים דחגת דזה, שלמעשה הבנייה שלהם מפרקים תתאים דנצר ועוד ומהיסוד של אימה. גם מאירים בנאי דרחל העומדים כנגד פרקים תתאים דנאי דזה. כן, זה מקביל לתפילה. בתפילה, וזוכר חסדי, הוא מביא גואל לבני בניהם. עשינו נאי, אז גם פה נעשה נאי ללאה, נאי לרחל. למען שמו אנחנו עושים מלכות, אז גם פה אנחנו למעשה נתקן ונבנה מלכות דלאה כנגד עטרת תפארת, שזה בחזה דזה, ומלכות דרחל מאירים בה, היא עומדת כנגד עטרת יסוד דזה. בסדר? אז נחזור על המסלול. אל עליון עשינו כתר, הוא כנגד לאה, כנגד שני שליש הדעת, ורחל כנגד מהחזה ולמטה דתפארת דזה, כן? מהחזה ולמטה דזה. ואל עליון, גומל חסדים טובים, עשינו חוג ללאה, חוג לרחל, קונה הכל דעת וזוכר חסדי אבות חגת, ומביא גואל לבני בניהם נאי, למען שמו מלכות. מה תיקנו כרגע? את לאה שעומדת באח מהחזה ולמעלה, והערנו לרחל שעומדת מהחזה ולמטה. בחזרת הכלים הפנימיים של שחרית. ערבית. אותו מסלול בערבית, רק במקום לאה ורחל, יופיע כאן יעקב, כי יש יסוד הבא. נכון? אז יופיע כאן יעקב ולאה. יעקב ולאה. רחל אין לנו כי אין למעשה בחינה של אימה, כן, אין אימה מהחזה ולמטה בזה, ולכן אין לאה, אבל אנחנו אחר כך נראה שמשאירים את רחל מהחזה ולמטה. ומנחה היא גדלה כל קומת האח, ולכן זה אחד הסיבות לנפילת אפיים. וברחל הבחינה היא של מהחזה ולמטה בערבית. זה בסדר? טוב. אל עליון, כתרים, בערבית. כתר דיעקב, כן? נתקן ונבנה מיסוד הבא, המלובש בשתי שליש הדעת דזה, וכתר דלאה מיסוד אימה שבדעת בשליש ראשון דדעת דזה. בשניהם כתוב לבנות ולתקן, גם כתר דיעקב, גם כתר דרחל, דלאה. טובים, אנחנו עכשיו, אם אפשר לכבות את הטלפון, כי זה מאוד מרעיש, גם בקטן, זה ממש מרעיש בקלטות, זה עושה רעש נוראי. לא, בסדר, אחר כך נמחוק את זה. זה נשאר. טוב. ערבית. חסדים טובים. עכשיו, מנצח ועוד דאבא, פרקים עליונים, פרקים תתאים, דנצח ועוד דאבא, המלובשים בפרקים ראשונים דחסד וגבורה דזה, בונים ומתקנים כנגדו חוכמה ובינה דיעקב. זה אותו דבר, רק פה זה מצד נאי דאבא. ומאידך פרקים עליונים דפרקים תתאים, דנצח ועוד של אימה, המלובשים בפרק ראשון דחסד וגבורה דזה, בונים כנגדם באח את חוכמה ובינה דלאה. כן, זה אותו מסלול, רק פה זה מצד נאי דאבא, ושם זה היה מצד נאי דאימה. קונה הכל דעת. דעת ללאה, דעת ליעקב. דעת ליעקב מצד יסוד אבא המלובש בשליש עליון דשליש עליון דתפארת דזה, משם כנגדו דעת דיעקב, ומיסוד אימה מלובש בשליש ראשון דדעת דזה, יורד לתפארת דזה,
מהחזה, כן, תפארת דזה מהחזה ולמטה, סליחה, תפארת דזה פרק ראשון, דפרק ראשון דתפארת דזה, לתקן כנגדו באח מהי גבורות את דעת דלאה. זאת אומרת, דעת דלאה זה מצד יסוד אימה, דעת דאבא מצד יסוד אבא, דעת יעקב מקבל ה' חסדים, דעת דלאה זה ה' גבורות. כל פעם שאנחנו נראה רחל או יעקב, נראה שם כלים, ויש מסלול שלם, לפעמים נראה נר נחי ולפעמים לא, כתבנו את זה הגאות בסידור. מאידך בלאה זה הוראה בלבד, כי שמות הכלים שנמסרו בשאר השמות, פרק ה' שם לא, הם רק של רחל, הם לא של לאה. מה שנמסר בשאר השמות הוא של רחל ולא של לאה. ולכן לאה זה רק הוראה בלבד, ויעקב יש לו כלים, זה כמו ברחל. אז אם כן, כתר עשינו באל עליון, טובים, חסדים טובים, טובים עשינו חוג, קונה הכל דעת ללאה ויעקב, וזוכר חסדי אבות. עכשיו אנחנו נתקן חגת דיעקב, העומד כנגד פרקים אמצעים דחגת דזה, שמלובש שמה למעשה פרקים אמצעים דנאי דאבא. כן? פרקים אמצעים דנאי דאבא, תוך חגת דזה פרקים אמצעים, תוך חגת דיעקב, ואותו דבר באח, חגת דלאה נתקן כנגד פרקים אמצעים דחגת דזה. הוא מביא גואל לבני בני מנאי, מיסוד מנאי של חגת, מהפרקים תתאים דחגת דזה, כנגדם עומדים נאי דיעקב, נאי דיעקב נתקן מיסוד אבא, מפרקים תתאים דנאי דאבא, המלובשים בחגת דזה, שמשם בונה נאי דיעקב, זאת אומרת נאי דיעקב כנגד פרקים תתאים דחגת, ונאי דלאה כנגד פרקים תתאים דחגת דזה, הנתקנים מיסוד ופרקים תתאים דנצח ועוד של פרקים תתאים דנאי דין. בסדר? הוא מביא גואל לבני בני מנאי, למען שמו מלכות, מלכות דלאה כנגד עטרת תפארת, מצד אבא, סליחה, יעקב, עטרת תפארת, עטרת היסוד דאבא, המלובש בעטרת תפארת דזה, מאיר ומתקן את מלכות דיעקב, ועטרת תפארת דאימה, המלובש בדעת דזה, יורד הערתו לעטרת תפארת דזה, לתקן כנגדו באח את המלכות דלאה. בסדר? אז למעשה ראינו מאל עליון עד למען שמו, תיקנו במקביל לדוק דעטרת היסוד דווק דמאו דבן, כל 10 ספירות של לאה ורחל במנחה, ויעקב ולאה בערבית. יעקב ולאה הם כנגד החגת, ולאה ורחל במנחה, לאה היא מהחזה ולמעלה ורחל הוא מהחזה ולמטה. תיבת באהבה. במסלול הרגיל של כלים פנימיים דמנחה, אמצעים דמנחה, סליחה, אנחנו או ערבית מעלים חוכמות וחסדים על גבי רשע דזה, בינות וגבורות בנוק. באותו בחינה נסלק עכשיו את כל מה שנמשך מאימה במנחה או מאבא ואימה בערבית. אז מאימה פירוש הדבר שחוכמות וחסדים יעלו על גבי רשע דזה, בינות וגבורות בנוק. כאן צריך להתייחס לעניין שאימה, כפי שהשם הששון אומר, לעולם תבונה פירוש הדבר גם ישס, לעולם הבא פירוש הדבר גם אימה. זאת אומרת פה זה צד המה של המוחין דבן, דהיינו של אימה. צד המה נקרא חוכמות וחסדים בערך צד הבן, אלה יעלו על גבי רשע דזה, ובינות וגבורות ייכנסו, שנקרא צד הבן, גבורות של אותו בחינה, בלאה ורחל. וכאן צריך לזכור, כפי שאומר הירא, קניין פירות, שאותם מוחין דווק יש להם 10 ספירות. אז חוכמות וחסדים דאימה על גבי רשע דזה, בינות וגבורות דאימה בתוך לאה ורחל. בערבית, חוכמות וחסדים זה מוחין דאבא על גבי רשע דזה, ובינות וגבורות בלאה ורחל זה מוחין דאימה. כשאנחנו נוסרים מבחינת כלים אמצעים או חיצוניים את רחל, את תנוק, ומקביל נצטרך עכשיו לנסור את לאה, גם במנחה וגם בערבית. כן? אחרי שהבינות וגבורות, יש לנו כוונה
לנסור את לאה, זה במנחה וערבית, כן, נסירה של לאה, ובמנחה אנחנו צריכים להמשיך מהערה מהי ספירות ראשונות, עליונות, דזה, לרחל, להגדיל אותה כל קומתה. מאידך בערבית לא, בערבית רחל נשארת מהחזה ולמטה. בסדר? אז מה עשינו בתיבת באהבה? העלינו חוכמות וחסדים על גבי רשע דזה, בינות וגבורות בנוק, נסרנו את לאה, הבאנו אותה לפנים, עכשיו אנחנו צריכים לבנות את נקודת הפנים דליה, ורחל בערבית נשארת מהחזה ולמטה, ובמנחה על ידי המשכה של ה' ספירות ראשונות דזה, הגדלנו אותה כל קומתה. זה בסדר? טוב. עלייה לאב סג דאק לא שייך, כי זה רק חזרת המוחין, כמו שלא שייך הגדלת הפרקים באלוה אברהם ולא יצחק ולא יעקב, כי זו נשארו ברשימו של תפילת שחרית, הם נשארו מלוא קומתם. אז לא שייך עכשיו לעלות לאב סג דאק וכו'. מלך עוזר ובושה ומגן, מתחילים לבנות את נקודת הפנים, להמשיך מלכויות וכו'. בכתר דלאה במלך, בעוזר נאי, פרקים תתאים דנאי לחווה דלאה, והמלכויות נדחים לדעת, ומושיע אנחנו פרקים אמצעים דנאי, שזה נקרא חגת, זה נמשך לחווה דלאה, פרקים תתאים שהיו, ולדחות פרקים תתאים דנאי שהיו בחגת לחגת דלאה. והמלכויות בתפארת. זאת אומרת, מתחילים להמשיך עכשיו במקביל למלך עוזר ומושיע ומגן, גם בלאה עכשיו. בסדר? זה גם במנחה וגם בערבית. אלא שבמנחה הבחינה של, למשל, במלך, להמשיך מלכויות דאח ופנים מלובשים בעטרת יסוד אימה, ובערבית זה יהיה יסוד דאבא ואימה. זאת אומרת, במנחה לכל אורך הדרך זה מצד אימה, ובערבית זה מצד אבא ואימה. אז במלך המשכנו מלכויות ללאה, בכתר שלה. בעוזר נהי בכתר, בחב"ד, והמלכויות יורדים לדעת. ומושיע חגת, הוא נמשך בחב"ד. ואז פרקים תתאים דנאי נמשכים לחגת, והמלכויות בתפארת, ומגן נמשכים חב"ד. כן, פרקים עליונים דנאי דאימה או דאבא ואימה בערבית לחב"ד דלאה, פרקים אמצעים לחגת, הפרקים תתאים לנאי והמלכויות למלכות. למעשה בפועל פה סיימנו עם לאה. כן? אז עשינו נסירה בתיבת באהבה, ועכשיו המשכנו ללאה, לנקודת הפנים דלאה, מלך עוזר ומושיע ומגן, את כל הבחינות מהחזה ולמעלה. בתפילה רגילה, בכלים אמצעים או חיצוניים במנחה וערבית, אנחנו מסלקים את כל המוחים שנמשכו עד באהבה ואחרי באהבה. כן? הרי זה בדור מיתה, חוכמות וחסדים על גבי ראשו, בינות וגבורות נמשכו בנוק, מלך עוזר ומושיע ומגן בנינו את נקודת הפנים, כל הבחינות האלה מסתלקות, מצטרף לחוכמות וחסדים שעל גבי רשע דזה, הנוק תנה עד החזה. זה בכלים, בשחרית, מנחה וערבית אותו דבר. מה קורה ללאה מבחינת חזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית במנחה ובערבית? כאן היא לא מתמעטת. אם הייתה מתמעטת, אחר כך נראה שבברוך אתה עוד פעם היא מתמעטת, לא היה לה לאיפה. כאן היא לא מתמעטת. מבחינת חזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית, כאן היא לא מתמעטת. בברוך אנחנו ממשיכים במצב רגיל אח דאח וכן דאח דפנים. ואז הנוק יורדת עד היסוד. המשכנו אח דאח, חגת לחב"ד ונהי לחגת, המלכות ירדה ליסוד. בעתה שהמשכנו את החב"דים, המלכות ירדה לעטרה. מה קורה לגבי חזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית? אז כך, בברוך, הסידור הירא, הרב עדיה 371, הוא כותב על ידי י"ק דקסה, להמשיך ווק דצלמי המוחין, כן? את המוחין דווק דצלמי המוחין. כאן אנחנו נתייחס לזה כאח ופנים דאח. בסידור הרגיל
אנחנו עובדים באח דאח בברוך ואח דפנים. נכון? וואק וגר. וואק בהברוך, גר באתה. בהוויה במצב רגיל אנחנו עובדים בפנים דאח ופנים דפנים. נכון? כאן אנחנו לא עובדים בצורה הזאת. זאת אומרת, בחזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית, כאן הוא לא מציין כלים, אלא רק הוא כותב בכוח י' ק' דקסה, להחזיר המוחין דוואק, כן? דצלם דמוחין, דאח ופנים דאח, דאח ופנים דאח. במצב רגיל אח דאח, אח דפנים. בחזרת המוחין של שחרית זה אח ופנים דפנים. אח ופנים דפנים, זאת אומרת במילים אחרות כל הפנים, וואק בברוך, גר באתה, בבחינת פרצוף החוכמה, כן, זה י' ק' דקסה או א' ק' דקסה, זה מוחין דאימה, נכון? מה יקרה עם לאה? בברוך היא תראה, תתמעט עד היסוד, שזה שליש עליון לתפארת דזה, זה באחזהו למעלה, ובאתה היא תתמעט עד עטרת תפארת, שזה בחזה, מאחזהו למטה, מתחת החזה. זה בסדר? זאת אומרת, כאן זה אח ופנים דאח. אח ופנים דאח, פירוש הדבר, מהו בן דמה. אח ופנים דאח. מבחינת המוחין, זה מה ובן דמה. מה ובן דבן. מה ובן דבן. אח ופנים דאח, סליחה. מה ובן דבן. מה ובן דבן. בסדר. לכאורה בסידור הירא 3-7-1 אין גילוי דעת לפרצוף הבינה. הוא אומר בכוח י' ק' דקסה, י' ק' דקסה אגב זה גם וואק של ברוך מבחינת החוכמה וגם וואק של בינה, של שניהם, אבל כאן כרגע אין לי ראייה לפרצוף הבינה. 3-7-1 סידור הרב עדיין. בתיבת אתה אנחנו עדיין באח ופנים דאח, מהו בן דבן, כן? בכוח א' ק' דקסה. עדיין אין לנו הוראה, ראייה, יותר נכון, לגבי פרצוף הבינה. בתיבת הוויה, סידור הרי הרב עדיה 377, הוא כותב בכוח ו' ק' דאב, בכוח ו' ק' דאב וו' ק' דסג. ו' ק' דסג זה כבר פרצוף הבינה, נכון? אז למה הוא לא כתב את זה בברוך אתה? כי הבחינות שאמרנו קודם, י' ק' דקסה או א' ק' דקסה, אלה מוחין שמתאימים גם לבינה וגם לחוכמה. לכאורה היה צריך להגיד לי י' ק' דקסה דפרצוף החוכמה וי' ק' דקסה דפרצוף הבינה. א' ק' דקסה דחוכמה, א' ק' דקסה בינה. אבל הוא לא אמר את זה. הוא פה מגלה דעתו, בכוח ו' ק' דסג ובכוח ו' ק' דאב ובכוח ו' ק' דסג. בוא נגיד שהו' ק' דסג הוא טעות, בהוויה, בסקיפה ראשונה, הוא אומר בכוח ו' ק' דאב, ו' ק' דסג. ו' ק' דאב זה שייך לאח ופנים דפנים, פרצוף החוכמה, מהו בן דמה. וו' ק' דסג זה פרצוף הבינה. נניח שהו' ק' דסג טעות דפוס, אז ב-378 הוא חוזר על זה עוד פעם, בכוח י' ק' דאב ובכוח י' ק' דסג. כן, י' ק' דאב, י' ק' דסג. אז יוצא מצב עכשיו שפה הוא גילה דעתו שצריך להחזיר המוחין גם בפרצוף הבינה. נכון? אז אם כן, גם בפרצוף החוכמה וגם בפרצוף הבינה, אם יש לי פרצוף הבינה במגן אברהם, אז צריך עכשיו במודים, בחסדים דדעת ובעטוב שמך, בגבורות דדעת. כי כמובן, אם אנחנו עושים ייחוד בשים שלום של ישראל ולאה, צריך חוב חוג של שורשי המוחין דקטר. נכון? אז זה פשוט. אז יוצא שעכשיו פה הוא גילה דעתו לפרצוף הבינה. עכשיו יש לי פה בעיה, כי למעשה הוא לא הפריד בין החוכמה לבינה, וגם הוא עשה את זה בצורה כזאת, אח ופנים דאח, אח ופנים דפנים. ברגע שהוא עושה את זה אח ופנים דאח, אח ופנים דפנים, שזה מהו בן דבן ומהו בן דמה, שזה אח ופנים דפנים, אנחנו יודעים איך הסדר יהיה בפרצוף החוכמה הרגיל. המלכות ירדה
בברוך עד היסוד, ובעתה עד עטרת היסוד. מה קורה לגבי פרצוף החוכמה בחזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית? עד היסוד, פירוש הדבר שליש עליון דשליש עליון דתפארת, שליש עליון דתפארת יותר נכון, דתי עד שליש עליון דתפארת, ובעתה עד עטרת תפארת, שזה בחזה. מה קורה בפרצוף הבינה? וברוך היא צריכה לעלות ליסוד. הדתי שלה צריך לעלות כנגד התפארת. ובעתה חכן בגה כנגד נצח ועוד. מה קורה בלאה? כנגד החסד וגבורה. אז אני לא יכול לכאורה לצרף, כאן זה יורד בפרצוף החוכמה ופה זה עולה. גם סדר העליות קצת שונה. ולכן אנחנו הצענו הצעה בסידור, לפחות כלימוד, כן? אנחנו מכוונים את זה, אבל מי שרוצה ייקח את זה כלימוד, שהפרדנו בין פרצוף הבינה לפרצוף החוכמה, כי אם גילה דעתו בפרצוף הבינה, בלאו הכי אני צריך לעשות את זה במודים. ושם החלוקה היא אח דאח, כפי שאמרנו, אח דאח ואח דפנים, ופנים דאח פנים דפנים. ולכן הסדר הוא שונה. אז בואו נגדיר פרצוף החוכמה לבד, ואחרי זה פרצוף הבינה, ואז ברגע שנבין הבינה נעתיק את זה לחסדים דדעת וגבורות שבדעת ששורשי המוחין דכתר במודים תחילה וסוף. ברוך פרצוף החוכמה. במצב רגיל אח דאח ווק, אח דפנים חסד ונצח בחוכמה. בחזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית, לא נזכר פה דכלים פנימיים, זה חזרת המוחין דצלמי המוחין. כן? זה צלם המוחין. זה חזרת המוחין. מתי יחזרו הכלים? בנשיקין, בברכות אמצעיות. פה, בחזרת המוחין, בכוח י' ק' דקסה, אנחנו ממשיכים את זה, ווק של אח דאח ופנים דאח, אח דאח ופנים דאח, לך בת חגא דזה, יורדת לאה כנגד שליש עליון דתפארת. ועתה, המשכת גר, א' ק' דקסה, כן? לחב"ד, תחיית החגת לחגת, והנאי לנאי, נכון? זה תחיות, ואז כתוצאה מזה מתמעטת לאה ונעשית נקודה תחת החזה, זאת אומרת כנגד עטרת תפארת דזה. בסדר? זקיפה ראשונה. זקיפה ראשונה ממשיכים אח ופנים דפנים. גם את זה נצטרך להמשיך ללאה, ואז מעלים אותה כנגד החגת. בזקיפה שנייה ממשיכים גר של אח ופנים דפנים, ואז לאה עולה כנגד שני שליש הדעת. זה המקום שלה. כשאנחנו אומרים מלוא קומתו, זה לא מלוא קומתו. אם הייחוד הוא ישראל ולאה מהחזה ולמעלה, אז היא לא מלוא קומתו, אלא מלוא קומתו דבחינת ווק. ולכן זה נמשך, ממשיך, לא מהכתר, אלא משני שליש הדעת. לא כמו בראש השנה קשר של תפילין שבכתר, כן? אלא זה עלייה כנגד שני שליש הדעת. פה סיימנו עם המסלול של עליית לאה מבחינת ברוך אתה השם בפרצוף החוכמה במגן אברהם, כן? ירדה עד היסוד, דהיינו עד שליש עליון דתפארת, ירדה עד עטרת תפארת שזה מהחזה, נקודה בחזה, עלתה כנגד החגת, ועלייה נוספת כנגד שני שליש הדעת. זה בפרצוף החוכמה. מה קורה בפרצוף הבינה? גם תשימו לב שנמשך פה אח ופנים דאח, אח ופנים דפנים בכל זה ובכל לאה. אז לא שייך לכאורה נשיקים. אין לנו אח דאח, אח דפנים סליחה, ופנים דפנים, שנמשך אחן במגן אברהם, בגה בן חיי המתים ודתי באל הקדוש. אלא פה יש לך אח ופנים דאח, אח ופנים דפנים בכל 10 ספירות דזה ולאה. אז אם יש לנו את כל הבחינות האלה, לכאורה לא שייך נשיקים. אז למה אומר הירא, מן הראוי להמשיך ביד ברכות אמצעיות, הוא כותב את זה באות ט', ביד ברכות אמצעיות במנחה וערבית, ראוי להמשיך הערה גם מכלים פנימיים מישראל אליה, שהיא פנים בפנים עמו, מהחזה ולמעלה. כן? אז אם כבר נמשך בכל 10 ספירות,
אז מה לנו לעשות ביד ברכות אמצעיות? אלא שם זה הערה מהכלים, וכאן זה בחינת מוחין. גם תשימו לב שלאה בברוך אתה, שאנחנו מתייחסים לאח ופנים דאח, דהיינו צד הבן, לאה רק התמעטה. ובתיבת הוויה, שזה צד המה, גדלה עד מקומה וקיבלה הערה. אז איפה היא מקבלת הערה מאח ופנים דאח? אז לכאורה אפשר שהכלים שימשכו בברכות אמצעיות יביאו גם לנקודת האח שלה, לא רק לנקודת הפנים, כמובן. נכון? גם רחל, איפה היא תקבל? אז ביד ברכות אמצעיות, רחל גם תימשך לה. הערה מכלים של ישראל לרחל, מספירה לספירה בכל 10 ספירותיה, שעומדת בכל קומת האח, ונגדלת כל קומת האח, ולאה מהחזה ולמעלה. אז פה זה מוחין, שם זה הערה מהכלים. טוב, גם למדנו שלאה לא מתקטנת בסיום מלך עוזר משה ומגן, אלא היא נקטנת דווקא בברוך, בקריאה ראשונה וקריאה שנייה. ואחר כך נזקפת בסקיפות. זה בסדר? עכשיו ככה, מבחינת פרצוף הבינה. פרצוף הבינה אנחנו עובדים באח דאח אח דפנים, במצב רגיל. אנחנו פה נותנים הצעה, שככה נעבוד גם בחזרת המוחין של שחרית. אח דאח אח דפנים, אח דאח אח דפנים, זה לא יהיה מהו בן דבן. אח דאח ואח דפנים זה יהיה בן דמה ובן דבן. צריך לשנות פה את הכתובת. בן דמה, בן דבן. ואח ופנים דפנים, פנים דאח ופנים דפנים יהיה מה דמה ומה דבן. טוב, בברוך נמשך וואק דאח דאח אח דפנים, גם חזרת המוחין דכלים פנימיים, חזרת המוחין דצלמי המוחין של שחרית, וואק, ולכן דתי דלאה עולה כנגד תפארת וכנגד עטרת תפארת. זאת אומרת, מגיע עד היסוד. עד היסוד פירוש הדבר שליש עליון דתפארת. זה בסדר? בתיבת התא בפרצוף הבינה ממשיכים גם. אז היא צריכה לעלות מבחינת אח דאח ואח דפנים כנגד חסד וגבורה. המקבילה שלו נצר ועוד בבוקר או במנחה. כן? חכן בגה כנגד החסד וגבורה פה. הוויה, אנחנו עוברים לפנים דאח ופנים דפנים. פנים דאח, פנים דפנים, עלייה חדשה. לגבי לאה, מבחינת פנים דאח, פנים דפנים, דתי שלה עולה כנגד התפארת. חוזרים לאח דאח, אח דפנים, כמו בשחרית, כמו במנחה רגיל. לבחינת מלכויות דוואק דקטר, והם יעלו כנגד 2/3 התפארת דתפארת, במקרה שלנו זה 2/3 הדעת. 2/3 זה 2/3 הדעת. כן? זאת אומרת, היא לאה סיום עלייתה זה ב2/3 הדעת. את 2/3 הדעת אני אחלק לי' כ' ו' כ', לה' וו' יותר נכון, ו' וה', אז היא תעלה בה' ובו' בלי הראש. זאת אומרת, ב2/3 הדעת, ב2/3 זה 2/3 הדעת. כן? כביכול שליש תחתון דעת. זה בסדר? וסקיפה שנייה, חוזרים ללאה מבחינת פנים דאח ופנים דפנים. חכן בגה שלה עולה כנגד חסד וגבורה דזה, הכתר שלה כנגד 2/3 התפארת, ומלכויות דגר דקתר דאח דאח אח דפנים כנגד שליש האמצעי דדעת דזה. זאת אומרת, עכשיו היא נמצאת, השלימה גם ענוק דאח דבינה ב2/3 הדעת ולמטה, כדוגמת רחל בבוקר שהיא מהחזה ולמטה. בסדר? עכשיו, פה למעשה, באיזה מצב אנחנו נמצאים? במנחה רחל היא כל קומתו. בערבית רחל היא מהחזה ולמטה. גם במנחה וגם בערבית לאה ננסרה ובאה לפנים, בנינו נקודת הפנים ונקודת האח. איזה בחינות כרגע עשינו במגן אברהם? מבחינת פרצוף החוכמה, אח ופנים דפנים יערנו ללאה, אח ופנים דאח לא יערנו. ורחל כמובן לא קיבלה הערה. מבחינת פרצוף הבינה המשכנו הכל. אבל פה הסתיים פרצוף הבינה, אין לנו עסק איתו יותר.
הפירוט הוא רק בפרצוף החוכמה. טוב. בגה במחיי המתים, ודעתי באל הקדוש, אמרנו זה כבר נכלל בברוך אתה השם של מגן אברהם. נכון? זה בסדר? אז אין צורך לראות פה כוונות בזה. עכשיו, יד ברכות אמצעיות. במנחה הוא כותב להמשיך הערה ביד ברכות אמצעיות, סידור הירא, כן? 301, אולי 400. 400, כן. 400. יד ברכות אמצעיות, להמשיך הערה מכלים פנימיים מישראל אליה, כן? שהיא פנים בפנים עמו מהחזה שלו ולמעלה. וכמו כן להמשיך בכלים אמצעיים כמו בשחרית, זה כמובן רגיל. ומישראל לרחל העומדת באחוריו ונגדלת כמוהו בכל קומת זה. נכון? ונגדלת כמוהו בכל קומת זה. והייחוד הוא ישראל ולאה מהחזה ולמעלה. איפה יעשה הייחוד? בשים שלום, רגיל. בערבית, להמשיך הערה גם מכלים פנימיים. יד ברכות אמצעיות כנזכר לאל במנחה. פירוש הדבר כנזכר לאל זה להמשיך הערה מכלים פנימיים. מישראל ללאה, שהיא פנים בפנים עם המחזה שלו או למעלה. וכמו כן להמשיך בכלים חיצוניים, דהיינו כמו בשחרית. ומישראל לרחל העומדת באחוריו מהחזה שלו ולמטה. אז מה החילוק בין מנחה לערבית? שלאה, החילוק הוא רק ברחל, שבמנחה מלוא קומתו ובערבית מהחזה ולמטה. טוב, כאן שאלנו שאלה, וכבר עשינו את זה בברוך אתה השם מגן אברהם. נכון? שמה? שהמשכנו בכל 10 ספירות לזה, הערנו ללאה, בשביל מה לחזור על זה עוד פעם? אז כבר אמרנו 3 סיבות לזה, ששם זה בחינת מוחין, וכאן זה הערה מהכלים. שם לאה לא קיבלה, רק מבחינת אחו פנים דפנים, וכאן היא צריכה לקבל גם בנקודת האח לכאורה מהכלים. לא רק הערה לכלים דפנים, אלא לכלים דאח גם מקבלים, והכל לאה היא כנגד הפנים. וגם לא הערנו לרחל, ופה אנחנו מעירים גם במנחה וגם בערבית לרחל, אלא שבמנחה היא מלוא קומתו, וברחל היא מהחזה ולמטה. אז בואו נשים רגע לב. פה, מה עשינו כאן? לקחנו את הבחינה של ברוך אתה השם מגן אברהם, ואת הברכות אמצעיות השלחנו עליו. מה שעשינו במגן אברהם, ככה אנחנו עושים בברכות אמצעיות. במגן אברהם המשכנו בחינה של המוחים, בברכות אמצעיות מהכלים. במגן אברהם נמשך 9 ספירות, חג התנאי, כנגדם עכשיו יבואו 9 ספירות בסוד הנשיקים פה באמצע, כן? כמקביל לברכות שנקרא נשיקים, מספירה לספירה, מהחוכמה ולמטה. מהחוכמה ולמטה, פירוש הדבר, אתה חונה לאדם דעת, עד תשכון. עד לפני הצדיקים. עד השיבה שופטנו. כן? עד השיבה שופטנו. נכון? שם זה היסוד. נכון? זאת אומרת, לקחנו את הרעיון של ברוך אתה השם מגן אברהם מבחינת המוחין, המקבילה שלו זה בברכות אמצעיות הערה מהכלים, נכון? והיות וזה שם מהחוכמה עד יסוד, גם פה יהיה מהחוכמה עד יסוד. אתה חונן עד השיבה שופטנו. כן? זה בסדר? במילים אחרות, גם מצאנו, דרך אגב, בשאר הכוונות, דף למדוו שם, נכון? דף למדוו עמודה ב', את העניין של, הרי יש לנו 2 שמועות בנשיקים, יש 7 ו-12. יותר נכון, כאן אנחנו נקרא לזה 9, כי ה-12 זה מתחיל מעתה חונן, וה-7 זה ההמשך, אנחנו מתחילים מעתה חונן, זאת אומרת, מצאנו לזה מקבילה ב2 שמועות, צריך לעיין בשאר הכוונות בנושא הזה, לגבי חזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית. בכל אופן, לקחנו את הרעיון הערה מהכלים, וברוך אתה השם מגן אברהם מהמוחין, כן? מוחין דצלמי המוחין, וואק וגר, 9 ספירות, כנגדם בנשיקים 9 ספירות,
מחוכמה באתה חונן, עד השיבה שופטנו יסוד. אם כן, מה שכתוב בירא, כל קומת יג ברכות אמצעיות, מכאן יוצא שזה לאו דווקא, כי זהו בן וואק, זהו בן וואק, ואם זהו בן וואק, פירוש הדבר שהנאי תעלו להיות חגת והחגת עלו לחבת, זאת אומרת לא שייך פה לא כתר ולא נאי הכוללים, ולכן בהשיבה שופטנו, ולמינים ולמלשינים, המשכה מהכתר, לגבי הערה מהכלים דזה לנוק בחזרת הכלים פנימיים דשחרית, לא שייך, כי הוא בן וואק, וגם לא שייך מפרק לספירה בשלושת הברכות על הצדיקים תשכון ועת צמח. כן? שזה מפרק לספירה. לא שייך, כי הוא בן וואק. אם הוא בן וואק, לכאורה ענאי הכוללים לא באים, ולא הכתר. אז לכן ההמשכה היא רק מהתשע ספירות בלבד. והתשע ספירות האלה ביחס ללאה ורחל הם בחינה, וביחס לזה, זה בחינה של וואק, זה 10 ספירות דה וואק. כן? כפי שאמרנו. אז מה קורה, למה הוא כותב ביד ברכות אמצעיות? לכאורה זה כבר מסתיים ב8 ברכות ראשונות של האמצעיות. כן? זה כמו שהוא אומר מלוא קומתו, אז השם נססון סמך ד' עמודה ג' לקראת סוף העמוד שם באמצע, אז הוא כותב, זה לא שהיא כל הקומה, הרי מתייחדת איתו ישראל ולאה מהחזה ולמעלה, אז היא לא מלוא קומתו. אלא הכוונה היא כל קומתו דה וואק. גם 10 ספירות כפי שאמרנו, וואק יש לו 10 ספירות. גם לאה יש לו 10 ספירות, ולכן מלך עוזר ומשה ומגן, אנחנו מתייחסים אליה כ10 ספירות. נכון? למרות, ויפה דבר במקומו, למרות שאנחנו ממשיכים פה נאי, חבת חגת נאי וכתרים וכו', אבל בלאה זה חבת חגת נאי. אבל באותו בחינה של קומת זה מבחינת וואק, הכל באותו בחינה. אז גם פה, ביג ברכות אמצעיות, אין לי תירוץ על זה, אבל מה שנראה לכאורה זה לאו דווקא. זאת אומרת, בברכות האמצעיות, יג ברכות אמצעיות, איפה הסתיימו למעשה בפועל? בעבודה, ברצה. ברצה. ואז אנחנו צריכים להמשיך המשכה מהפרקין, אם היינו סוברים כך. ואם מהפרקין, זה פרקין תתאין דנאי. אז לגבי רחל הנמצאת בערבית, זה מצוין. אבל לגבי לאה אנחנו צריכים להעלות את זה למדרגת חגת. ולגבי רחל שהיא מלוא קומתו במנחה, אז אנחנו צריכים להגדיל את זה למדרגת חגת ונאי. נכון? ומה זה הכתר? אז זה 2/3 הדעת שילך לכתר, או 2/3 הדעת. זאת אומרת, נצטרך להמשיך כתר ל2/3 הדעת לכתר דה רחל, שמלוא קומתו, וכן לכתר דה לאה, ובערבית ל2/3 התפארת, משם לכתר דה רחל. אבל זה זה הרחקת לכת גדולה מדי. כן? בכלל, סידור הירא דרך אגב לא פתח את הברכות אמצעיות, אבל כבר גילה דעתו בקריאת שמע, להמשיך רק לגדלות דאימה, גם לחזרת כלים פנימיים דשחרית, של המוחים. גם לכל אורך הסידור, ברוך אתה אלוקינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוקי יעקב, נכון? לכל אורך הדרך, מעין עליון ואילך, הוא לעולם פתח, מלך עוזר ומשה, גם בלאה, זאת אומרת, ברוך אתה השם מגן אברהם, הוא גם נתן הוראות, אז גם ביג ברכות אמצעיות לכאורה, גם צריך לפתוח, לא צריך להיבהל מזה. כן? אז בואו נחזור לענייננו. אז יג ברכות אמצעיות הגענו למסקנה שממשיכים הערה מהכלים דזה לנוק. רק זה הוא במדרגת וואק, ולכן אני מתייחס לזה כ10 ספירות. אז אתה חונה לאדם דעת מחוכמה דזה לחוכמה דנוק במצב רגיל. כאן זה יהיה מחוכמה דזה לחוכמה דרחל. חוכמה דזה מופיע שמות הכלים. חוכמה דלאה אין, לחוכמה דלאה. מחוכמה דזה לחוכמה דלאה, שעומדת מהחזה ולמטה ולמעלה. עוד פעם, בכל טעינו. כן, סליחה, בכל טעינו. במצב רגיל, מחוכמה דזה לחוכמה דנוק. מה קורה בחזרת, בהערת הכלים של שחרית? מחוכמה דישראל לחוכמה דלאה. חוכמה דישראל יש שמות הכלים, חוכמה דלאה הוראה בלבד. מחוכמה דישראל לחוכמה דרחל. ומנחה היא מלוא קומתו, בערבית היא מהחזה ולמטה. זה בסדר? השיבה שופטנו, מבינה דזה לבינה דנוק, אז כאן זה יהיה עכשיו מבינה דישראל לבינה דלאה,
מבינה דישראל לבינה דרחל, במנחה עם מלוא קומתו, ובערבית עם מאחזהו למטה. בלאה זה אותו דבר דרך אגב, גם במנחה וגם בערבית. סלח לנו, אנחנו עושים שתי דברים, מדעת לדעת וגם מחסד לחסד. אז גם בכלים פנימיים דשחרית, אנחנו עושים שני בחינות, מדעת דישראל לדעת דלאה, מחסד דישראל לחסד דלאה, כן? מדעת לדעת, ומדעת דישראל לדעת דרחל, כן? מדעת דישראל. 6 דקות? טוב. מדעת דישראל לדעת דלאה, מדעת דישראל לדעת דרחל, אחר כך מחסד לחסד, מחסד לחסד, לכל אורך הדרך. בראינה זה מגבורה, אחר כך רפאנו זה מהתפארת, אחר כך ברך עלינו, ברכנו כן זה מנצח, אחר כך השיבה שופטנו, מקבץ נשכם, תקע בשופר, זה מהוד דזה להוד דנוק, אז פה זה הוד דזה להוד דלאה, הוד דישראל, סליחה, הוד דישראל להוד דלאה, הוד דישראל להוד דרחל, השיבה שופטנו מיסוד דזה ליסוד דנוק, אז אותו דבר מיסוד דישראל ליסוד דלאה, מיסוד דישראל ליסוד דרחל, רחל עומדת מלוא קומתו במנחה ובערבית מאחזהו למטה, פה הסתיים המהלך. בסדר? כן, פה הסתיים המהלך. עכשיו במודים. טוב, אם כן, נשאר לנו לבאר עניין של שים שלום. בשים שלום, הייחוד הוא ישראל ולאה מאחזהו למעלה, זה במנחה, ובערבית יעקב ורחל מאחזה, יעקב ולאה מאחזה ולמעלה. בסדר. אם כן, למעשה בפועל זה אותם כוונות לכאורה כמו באותו תפילה, אלא מה? שלמעשה מבחינת לאה לא שייך כלים להגיד כאן. פה צריך להתייחס למהלך שהנאי יעלו לחגה, זאת אומרת היסוד הוא התפארת עכשיו. אז היסוד שבתפארת מתייחד עם לאה. אז ישראל ולאה מאחזה ולמעלה במנחה, יעקב ולאה מאחזה ולמעלה בערבית. מה קורה במנחת ערב שבת קודש? במנחת ערב שבת קודש יש דיון בקניין פירות. כן, יש דיון בקניין פירות. האם מסתלק גר דאמא או גר דאבא ואמא? המסקנה היא שמסתלק אחרי תפילת שחרית בבוקר, גר דאבא ואמא בלבד. זאת אומרת, כל שאר הכוונות שדיברנו עליהן קודם בנושא הרגיל משתנים עכשיו. זאת אומרת, השינוי יהיה ככה, שבאלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, בחזרת המוחין דכלים פנימיים דשחרית, במצב רגיל חוזר נאי דאמא ונאי דאבא, נכון? במצב רגיל, ואחר כך חגת וכו'. כאן לא, באלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אנחנו נחזור על הכוונה הנוספת של כלים פנימיים דשחרית. זאת אומרת, יימשך חוכמה באלוהי אברהם, אחר כך יחזור הבינה באלוקי יצחק והדעת באלוקי יעקב. זאת אומרת, חזרת הכלים הפנימיים דשחרית במנחת ערב שבת קודש, חבת באלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. מצוין פה ריבוע קטן בסידור שלי להזכיר את זה. והבא נמשך במקום, והגדול הגיבור והנורא חגת נדחה לחגת נאי לנאי רגיל, והבא נמשך בקונה הכל, חוזר בקונה הכל. בקונה הכל חוזר חבת דאבא, החגת נדחה לחגת נאי לנאי. מכיוון שכאן חוזרים כל גר דאבא ואמא, אז אם כן, תפילת מנחה, אם חזר כל הבחינות של אבא ואמא, אז זה כמו שחרית. זאת אומרת, הייחוד יהיה יעקב ורחל, רגיל כמו שחרית, אבל של כל בחינת השבוע, של חוג דכל השבוע. פה בפרטים, דאותו השבוע, נכון? לחש וחזרה. מאידך, כן? זה הייחוד בשים שלום, אז זה הופך להיות רגיל. אם היה חוזר רק דאמא, גר דאמא בלבד, אם היה חוזר גר דאמא, היה ייחוד ישראל ולאה מלוא קומתו, כמו שבת, אלא שזה היה נקרא אח באיך מוסף שבת שנקרא פנים. אבל פה חוזר גר דאבא ואמא, לכן הייחוד ממשיך להיות יעקב ורחל רגיל כמו שחרית. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. אחת